שהיום הימנים לא מייצגים מבחינתי אנושים. הצ'חצ'חים של הליכוד הם שינגימלים אם הם בכלל הולכים לצבא. קומץ של אנשים הזויים, מנשקי הקמאות, עובדי האלילים. חבר'ה, אנחנו מדברים על עם אחר, לאנשים בשוק, לאספסוף. אלה לא אנשים אמיתיים, מדובר בבוטים. 30 מנדטים שאחריהם צועד עדר של בהמות מלחכות קש וגבב. עדר של בהמות. דברו אליהם כמו שהם מבינים. אתם לא בוטים.